خلينا بالمهم. נתחיל. בכנסת האחרונה ולמרות הזמן המוגבל בה כיהנה הכנסת ה-23, הצלחתי להעלות נושאים חשובים וקרובים אליי ולהיאבק למענם. שני נושאים עיקריים בחרתי לעסוק בהם. ענייני ההשכלה הגבוהה ועניין תאונות העבודה. קיימתי בראשות ועדת המשנה להשכלה גבוהה, במהלכה הצלחתי להעלות את מאבקם של הסגל הזוטר על שולחנה של הכנסת ולהפעיל לחץ על מנת לקדם מסע ומתן ישיר לסיום השביטה והגעה להסכם הוגן שישרת את הסטודנטים והמרצים. בוועדה העליתי את עניין פעילותם של ארגונים פשיסטיים בתוך המוסדות להשכלה גבוהה ומסע ההשתקה והדיכוי שמובילים בקמפוס. בראשותי הוועדה הוציאה מכתב לאוניברסיטת בן גוריון ולכל המוסדות להשכלה גבוהה למנוע מתן נקודות זכות בגין התנדבות בארגון זה. נושא שני חשוב עליו עבדתי הינו המאבק בתאונות העבודה בכלל והבניין בפרט. יזמתי את הקמת הרשות לטיפול בתופעת התאונות בענף הבניין והגענו להסכמות על הקמת הרשות בכנסת. הצטרפתי ליום אחד לשביתת הרעב של האסיר ללא משפט מאיר אל אחרס כחלק ממאבקנו נגד מה שמכונה מעצרים מנהליים. יחד עם חבריי גם לקחתי חלק במאבק נגד הפשיעה והאלימות המשתוללות בחברה הערבית. למרות שהכנסת קיינה 9 חודשים בלבד, הצלחתי להגיש 107 שאילתות, 22 דיונים מהירים, 30 הצעות לסדר ו-15 הצעות חוק בכלל הנושאים. אלה לא רק מספרים, אלה סוגיות חשובות לכלל הציבור. אמשיך לעסוק בהם ולפעול למען כלל הציבור. למשל, השאילתה בנושא מניעת סחר בנשק למדינות רודניות, אשר מפרות באופן עקבי את זכויות האדם והאזרח, או את הדיון המהיר שיזמתי ביחד עם עוד חברי כנסת בנושא העלמת והשתקת הכיבוש והסכסוך הישראלי-פלסטיני מספרי הלימוד בחינוך הישראלי. עמדתי באתגר. חלינה בלמוהם. العمل على قضايا الناس. القائم المشترك واو ضاد عين ميم.